כן, רבי יובל היקר, שאלות. רבי יובל, שאלות. שאלות, למה זה כמה זמן? כן. בגד שנרדר במשקה, אם זה מים זה מלבן, מוצאים את המים זה מלבן. אם הוא נרדר עם יין, עכשיו רוצה לנו את היין ממנו, יש בזה גם גדר של מלבן שעכשיו הוא מנקה אותו, קודם היה לו 50 סיסי, למה זה לא? עכשיו הבגד הזה פחות, פחות יין עכשיו, פחות בכלוב. בגד שנרדר בשבת ממים, כתב השולחן ערוך, כן? אנחנו יודעים ששרויים במים בסוף סימן שין א', סעיף מ"ו, הרמ"א כותב שבגד ששרוי במים אסור לטלטלו בשבת. כן? בגד ששרוי במים אסור לטלטלו בשבת, גזירה השם יבוא לסחטון. זה מדובר רק על בגד שאתה מקפיד על ממיו. מה זה, אתה מפחד שאין לך בפנים מים, כי הוא מקצר את הבגד, הורס את הבגד, אתה תבוא לסחוט אותו ותעבור על איסור. אבל בגדים שאתה לא מקפיד על ממיו, כמו סמרטוט, שיש פה קצת מים ביום שבת, נמצא לך על הכיור. מותר לך להרים אותו בשבת, לסטול לצד השני. להרים אותו בעדין, להרים אותו בעדינות. בעיקר הדין פסק המשנה ברורה, שזה מותר. למה זה מותר? אתה לא מקפיד, אני עוד פעם, אתה לא מקפיד על ממיו, לכן מותר. אם יש בגד, לכן שאתה לא מקפיד על ממיו, מותר, עכשיו שים לב. בגד שנרטב, בגד שנרטב מקוקה קולה, או מספרייט, או כל מיני משקיעים, והוא רטוב, גם אם אתה מקפיד על ממיו, אין גזירה השם בו לסחוט. למה אדם לא בא לסחוט? כי למה אדם בא לסחוט? שבשביל שהבגד יתנקה, יתלבן, כן, הוא מקפיד על ממיו. פה, אף אחד לא יבוא לסחוט כי הוא מסריח, גם אם נסחר אותו הוא לא מתנקה. אבל כל השלום, אמרים שמחטאים. רגע. מכל מקום יבוא יהודי ויגיד, כן, אז אין בזה איסור מלבן, אז אני אסחר את זה ביום שבת. זה אסור, מחלוקת פוסקים יותר נכון. אם יש בזה דישה או אין בזה דישה, הלכה למעשה הרקות הסוף לא מכריע בזה. לא סוחטים, אבל מותר לטלטל אותו ביום שבת. חולצה שנפלה לי לדלי מים בשבת. מה זה? חולצה שנפלה לי לדלי מים. חולצה שנפלה לתוך דלי מים בשבת. נפלה לתוך דלי מים בשבת. האם מותר להרים אותה? תשובה. כיוון שהחולצה הזאת אתה מקפיד עליה, כי שלך, אסור לך להרים אותה ביומי הדלי, אתה צריך לשאול אותה בתוך הדלי. אם יש לך מקום יבש, שאתה יכול להרים משם את החולצה בעדינות, כן? מותר על ידי שני בני אדם להרים אותם. ולשים אותה על הגדר? שים אותה בצד, על ה... בתוך ה... על ה... על ה... זה ששם את הכביסה, שמה שם תשים אותה. אני אפרוס אותה על כיסא בחוץ, בסדר? כן. אין לי אף אותה למצוא אתה יכול לשים אותה על הכיסא, כן, אין בעיה. תוריד עין, אין בעיה. אין בזה גזרה שם, את העין אותה שם. דרך לשים גם חולצות ידע חדש. כן, אין שום בעיה. אסור לשים בגד רטוב ליד העסקה, כי זה המלבן שלו. ואם אין לו בגד אחר, מותר לי... לא רק מלבן, יש באיסור גם בישול. משלת המים. כן. שני איסורים יש בזה. עכשיו, אם אין לו בגד אחר, כתוב שעל ידי גוי מותר. לא מבין למה, מה, זה פסיק ראשי, הוא אומר פה. הוא אומר, לכל פסיק ראשי שנעשה על ידי עתום, מותר בפרט לצורך השבת. אבל מה, אז נגיד לגוי שישים לי את הפלטה, גם אסור, כל הדברים, אנחנו אסור לבוד הבריאות. אין לו בגד אחר. רבותיי, יפה, אני אסביר מה. בוד הבריאות. רבותיי, לא, הוא לא אמר, גם פסיק ראשי, הוא לא אמר בוד הבריאות. רבותיי, אדם ששכח בתוך אוטו ביום שבת קודש, שכח שם תלית בתוך אוטו. תלית. יש לך עכשיו גוי, לידך שכן שלך, אתה רוצה להגיד לו, שמע, לך תביא לי מהאוטו, אתה תלית. ככה להגיד לו. מותר לך להגיד או לא? ככה הוא ללמוד. לא קח את המפתח. עכשיו האוטו שלך, אין בו אחזקה, אבל אם הוא פותח את הדלת, נדלק האור. אסור. היום מותר, גוי, לא יהודי, גוי, גוי. אתה מתיר או לא? לא. גוי אבל. גוי. גוי. ערבי, תגיד ערבי. אסור. אתה מחביר. מיכאל מחביר, מיכאל, אין, אסור, לא אף אחד מזה, ראה, אני יש, ככה לא מעט. בסדר, השיח, האדם המקובלי. מיכאל שר ישראל, מקובלי. שלוש נשמת, אתה אומר פלא יועץ. אין, פלא יועץ אומר, מאה פוסקים מתירים אחד אוסר, אל תכנס במחלוקת, פלא יועץ. הלכה למעשה, מאה מתירים אחד אוסר, לא ייכנס בשעה של איסור. חד ושלום. מה אתה מתפלא? פלא יועץ כותב, בערך אבלות, כותב תשעה באב, פלא יועץ. אדם צריך כל השנה, לא תשעה באב, לא ימי בית המצרים, לקום ולכונן על החורבן בית המקדש. אומר הפלא, תשמע טוב, זה כלום, זה לא חלף חילות, זה סתם. לא התרגשתי מזה, תשמע טוב. אומר, ושכונן על חורבן בית המקדש, יבכה על חורבן הבית יותר מהאדם שבוכה על מתו שמוטל לפניו. חצי שעה. מי יכול לחזור? תבין, אם הוא כתב את זה... אבל מי יכול לחזור? אחד לטריליון. אם הוא כתב את זה, הוא עמד בזה. אחד לטריליון. אגב, אתה אומר אחד לטריליון, אתה מתקשר לעבוד שם חכם אחד מירושלים. אמר, הוציאו סרט, שעתיים הגאון הרב אלישיב. תנו טוב.
100 שנה של עמל תורה. תשמע, מספר לך, מרוב ההתלהבות הוא קיבל כדור אמרץ, הוא אומר, תשמע, אומר לי, תשמע, בסדר, תשמע טוב. הסרט הזה עולה 1,500 שקל, לראות אותו. לראות אותו? כן, אמרתי לו, מה הבעיה, היום אני טלפון אחד, מורדים לי את זה באינטרנט. אומר, אין אינטרנט כלום. אתה רואה את הסרט הזה, אתה לא מאמין שהיה בן אדם שקוראים לו הרב אליושיב, הרב גורם רבי שלום יוסף אלישיב. למה? הוא אומר, הבן אדם, השכנים היו מעידים שלא מכירים את הבן אדם הזה. יש פה איזה מישהו שקוראים לו הרב שלום, לא מכירים את הבן אדם הזה, כן? לא מכירים אותו. אומר הבן אדם הזה, כל מהוויה, כן? בתורה, פעם נשמע אותו עכשיו, זמן לספר, אתה לא מבין. הצומות לקראת הסוף, שהיה בין 98, 97, 99, היה קשים עליו ביותר. אתה מה זה בין 98 להתענות עכשיו 24 שעות? מה זה? זה סיוט, אתה לא יכול לזוז. הוא אומר, הצום כזה תיש אותו. בצאת הצום, הביאו לו לאכול איזה חתכת בשר, איזה משהו, איזה לעשה את זה. אבל אמר, יש לי, הוא היה עייף. הוא אמר, אני אלך לישון. תשמע טוב. הוא בא ללכת לישון, הוא אמר, רגע, תורה מתיעה עליו, דבר כלל של 8 בערב. הוא, אחרי שהוא אכל בשר, ב-8 בערב, הוא אמר, תורה, הוא המשיך ללמוד, למד, הגיע 2 בלילה כמעט. 8 עד 2, עבר 6 שעות, נכון? ב-2 בלילה בא לו, איך קוראים לזה, הנכס, הוא לא סבא, קעת שתי נס קפה, לשתות נס קפה. הוא לא אכלתי בשר, איך אני אשתה? הוא לא סבא, עבר 6 שעות, אתה עבר את הבשר. עבר שעות, כן, טוב, שתה. אמר, טוב, אני אלך לנוח, אני זה. הוא בא, מסתכל, רואה 2 בלילה. לא יכול לישון, למה? זה הסדר שלי, 2 בלילה, אני לומד תורה עד הנץ, עד הבוקר. סחב עד הבוקר, ככה, זקן בין 98. הוא אכל בשר, שאתה אכל חלב, מה? אתן לך לאכול פרה, אתה תזרק פה כמו ילד בגיל 4, כן? הוא אומר, כל מהוויה, אתה יודע מה זה? הוא אומר, זה לא מעניין אותו, אתה יודע מה, 2 לפנות בוקר? הבנות של היום העידות, הבת, הבנות הזה מי שם, אתה לא ראית הסיבור, רק סיפר לי. איך הם מתעוררים בבוקר? לא צריך שעון מעורר. היו שואלים את אבא, היו שואלים את אבא מנגן את הגמרא. תנו רבי נון באשכנזי, מנגן את הגמרא. אומר, היה גאון כל הבבלי, כל הירושלמי, כל הראשונים, אומר. הכל מונח לו באקספקלרי, אומר, הבן אדם הזה היה גאון, וכל מה הנקודה שלו, שאין לו תמצא הרגע שהוא לא עושה עם הספר ככה. דרך אגב, הוא סיפר לי שהאלוקי, נשבר לו משקפיים, משהו, הוא למד לי משקפיים, אומר לי, בקיצור. אומר, פשוט, זה לא עניין אותך. כאילו, זה בן אדם, אין דברים כאלה בעולם, כאילו, אתה לא מכיר, זה 100 שנה, אני לא מדבר איתך על אבא שלו, הביא אותו לעולם, הסיפור הידוע, וכו'. אז כאילו, זה בן אדם, אתה אומר, שמע, אתה רואה את הסרט, הוא אמר לי, אתה רואה את הסרט שעתיים, הוא אומר, שווה 1,500 שקל. הוא אומר, אתה רואה את הסרט... הוא אומר, אתה רואה את הסרט שעתיים, אחרי הסרט, אתה רץ לבית המדרש, אתה אוכל את כל הגמרות שלי. עם הכניסה, כבודו אמר, על מה שאימא שלו הביא אותו לעולם? לא, לא, יש לו סיפור על הסבא שלו, ודרך אגב, הרב קנייבסקי, היו מברכים עליו בשיר מלכות. בואו לך תורה אמרנו, אלוקי מלך העולם, שחולך מחוכמתו ליריה, יש ברכה כזאת, שכון ערוך, חלק מחוכמתו ליריהם, כל מישהו, והיו מברכים את זה בשקט. למה? הוא לא מתעצבן, הוא שומע וכל זה. זה ברכה למטלה! לא, לא נחלם. אדם שהוא גאון בתורה, צריך לברך עליו שחלק מחוכמתו ליריהם, כל התורה כולה יודע בעל פה, הכל. הוא היה מתעצבן, היינו מענבה שלו. והוא אומר, מה פתאום, זה הכל הבבלי, כל ירושלמי. הוא צריך להיות עם גלימה או שלא חייב? מי? כשהוא מברך? הרב... כשהרב? תשמע טוב, הרב שטיינמן סיפרו לי, אתה מדבר איתי על גלימה, תשמע טוב. סיפרו לי, שלחו להם לתוך הבית של הרב שטיינמן, מעל 90 פלוס, 97, לא יודע כמה, הרב שטיינמן, גדול הדור. אצבע ככה זה פלוס ומאשימה. לא, לא, תשמע רגע, לא, אפילו ככה זה היה לנו טוב. הרב שטיינמן, הלכו לבית שלו, ברור שבסלון שלו, בסלון, אין ריצוף. אין ריצוף, יש טיח, טיח. אין ריצוף. אין. אתה הולך אליו, דבר איתו, יש לו מיטה, שולחן, יושב עליו, והכיסא, לפני 1,000 שנה, ומאוחר הם להחליף את זה. למה? איך אתה חושב שהם ידעו למה שהם ידעו? אתה חושב שמעניין אותם בתים, קירות, צבעים, בלטות, מה יהיה, כן יהיה? זה לא מעניין אותם בכלל. הרב עובד יוסף, שגידל את בנו הרב יעקב יוסף, לקח קרטון, לקח את הזה של תנובה, הרגע של תנובה, שם שמה כמה קרטונים ושם את התינוק הקטן בתור הקרטון, מעניות שהיה להם. אתה יודע מה זה? היו לומדים תורה בחירוף נפש, בישיבת פורת יוסף, מי יכל לאכול עגבנייה? הרב עובדיה מספרים עליו שהיה לא הולך ללמוד תורה בישיבה,
היו פותחים את הבלובלנד, נשאלו את הבלובלנד של פעם, היה עשיר אדיר, היינו משלם לך עגבנייה בכלל, כאילו אתה אוכל עכשיו איזה סטייק אנטריקוט. מי על עגבנייה? היו אוכלים הרבה לחם, לא עליהם מה לאכול, אוכלים לחם עם מים, וקצת אולי מה משהו למרוח, והחכם עובדיה אוכל את זה מהר, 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 וכו', והיה רץ הלימוד שלו. בליל שבת, הרב עובדיה סיפר פעם אחת, שמליל שבת, בישיבת בפורת יוסף, היו שירים האברכים, שלום עליכם, עלי השערת, מעלה, נכון? עליון, נכון? מלך. הוא לא שר איתם, הגריס בו הייתה. הוא אומר, סיימתי כמה מסכתות, מסכתות שלמות. סיימתי, שהיו אומרים, והיה רב אחד מארצות הברית שהריח את הרב עובדיה יוסף, הרב עובדיה יוסף קורא לו הרב שלום עליכם. למה? הוא אומר, היה איזה רב אחד, שלוש פעמים אומר שלום עליכם. גם אותי בסעודה, קוראים לו הרב שלום עליכם. מן אדם, מהריבון העולמי. אריות, מה זה? להוריד פעם אחת. להוריד פעם אחת. כן, אתה תוריד ארבע פעמים, תוסיף. אני אוריד חמש. אבל הרב, איזה השגות? שלוש פעמים ביטל אותי עם הביטל... איזה תפיסה גדולה, אין להם מטר, טירוף מה זה. תמיד, כל התורה כולה, מה זה, אתה שואל אותו שאלות בראשונים, באחרונים, מה זה. אני לא ראתה לו כאילו. נדע קלה כתרנגול אתכם בג'אפי. בעזר השם, זכות התורה הקדושה. כן, היה עוד שאלות. מה התשובה? למה זה, אז זה פסיקר שאלה, מה מותר? אז מותר לומר לגוי, לעשות מלאכה בפסיק רשת. מה זה פסיק רשת? מלאכה שמותרת, ותהיה פעולה אסורה, מותר לומר לגוי. אני צימד את הפעולה המותרת לפתוח הדלת של האוטו. היי, דלק האור, מה אכפת לי? זה הגוי, הדאטה של הגוי. שעדי את האור במקרר. גוי, לך תפתח לי את המקרר. מותר לפתוח את המקרר, אבל מה יקרה? דלק האור. מה אכפת לי? זה פסיק רשת. מה זה פסיק רשת? פעולה ראשונה מותרת, והשנייה ודאי תהיה אסורה. כל פסיק רשת בגוי מותר. אז אני אגיד לו לשים שעון שבת, לשים לפלטה, אני אגיד לו לשים לקחת שעון שבת, שים את הפלטה עוד שעה עם דלק. זה לא פסיק רשת, זה גרמה, גם זה אפשר להתיר. אתה צריך את זה? גם זה אפשר להתיר מצד שבוי לשבוי. גם זה מותר. בפסיק רשת זה פעולה שאתה אומר לגוי שהיא מותרת ו-100% תקרה פעולה אסורה. הבנת? אני אתן לך דוגמה שהיה בזמנם. היו שמים בתנורים את החמין. שהיו פה מפחדים לפתוח את התנור בזמנם, כי היה שם גחלים, והיה נכנסת רוח ומבעירה. איסור הבערה, זה היה הבערה בשבת. למי? הוא אומר לגוי. אבל יקרה, מה אכפת לי? אני צמדתי את הגוי לפתוח את הדלת. ייכנס רוח וזה, בעיה של הגוי, לא שלי. שאל את האור מוכר דולף, מותר לומר לגוי, אני צריך לרמוז לו. פתח את הדלת, הוא פתח את הדלת, תדע לי כמה לא, מה אכפת לי, אתה דגוי כדנף של כעבין, מה אכפת לי, כל הדברים האלה. אבל פה המלאכה אסורה, הוא שם את עכשיו את הבגל ליד ההסקה. המלאכה עצמה אסורה, אסור לשים בגל ליד ההסקה. לא יודע, אולי הרב התכוון שם בהלכות, שמותר לשים את הבגל על הזה. רק מה יקרה? שבסקרה שמה יקרה? שזה יבשל. אז זה בסקרה שבגוי. אם יש לך כיסא, כאילו ליד ההסקה, אתה אומר לשים את הבגד על הכיסא. שים על הכיסא, אין מה לשים בגד על הכיסא, אבל מה יקרה עכשיו? יתבשל, מה אכפת? יבש על הגוי, אני רוצה לבשל. הבנת? זה כמו ראש קטן כזה, אהבתי. בסקרה ש... בסקרה ש... אפשר להתיר הרבה דברים בסקרה ש... טוב, רבותיי, אני אגיד לכם איזה משהו קטן. ואת חייל אדוני בית אל אמור, אדוני אלוהים אתה, החלוט להראות עבדך וכו'. רבותיי, כבוד הרב, נמלה, מה פירוש נמלה? מה קוראים לנמלה? מלשון, בשם השם כהמילה, מה זה המילה? המילה מכוון לקרוא, לפחות רמר, לכרות. לימול, לימול. כריתה, לשון מילה, לכרות את העורלה. אז הנמלה מה עושה? אוספת חיטים, מה עושה? גרגירים. גרגירים שחיטה, אוספת המון. אתה חיה 6 חודשים, היא אוספת לאלף שנה. אומרים למה? אומרת הקדוש ברוך הוא, אולי זה מעלה יותר חיים. ומה עושה? היא לוקחת את הראש של החיטה וקורקת. כן? למה שהחיטה לא תנבוט ותצמיח? זה כל הנמלה. כן, לשון... בשמו. רבותיי, שימו לב, משה רבנו לא נכנס, שימו לב, רבותיי. משה רבנו בפרשה שלנו לא נכנס לארץ. ויש לשון שאלה חזקה ביותר, מדוע משה רבנו נכנס לארץ? תכניס משה רבנו לארץ, ואז כולם מפרשים למה שאם משה רבנו ייכנס לארץ, אז מה יקראו בני בית המקדש? ואז בעזר השם יתברך, הרי שכנסו לארץ ומשה רבנו ייפטר מן עמו בני בית המקדש, אז שהקדוש ברוך הוא יראה שעם ישראל חוטאים, הוא ירצה להוריד את הזעם שלו על בית המקדש, על עצים במקום על מעלם ישראל. אבל אתה בגלל שאתה משה רבנו בנית אותו, אז אני לא יכול להחריב אותו, כי אתה בנית אותו. אז על מי רוצה להוציא את הזעם? כן? על עם ישראל. אז אל תבנה אותו, אל תבנה אותו. תן לשלמה המלך לבנות את בית המקדש, ואם עם ישראל יחטאו, אז לא ברור למה?
את כל הזעם שלו ישליך על מה? על עצים ואבנים. יש על זה קושה עצומה רבותיי, אומרת הגמרא. כל המשבר כלים בחמתו יהיה בעיני רק העובד, אדם את עצמו לשתו לוקח כוס. זורק עליו, בום, על הילד. שמשמור. מה אתה מירשת את? מה זה? למה על הילד? עליה כבר. אבל חד פעמי, חד פעמי זה לא יישמר לה על הראש. המשבר כלים בחמתו, אומרת הגמרא, יהיה בעיני רק העובד עבוד הזר. רגע, לא הבנתי. בורא עולם חס ושלום. תעצבר. ישליך את כל זעמו על העצים והאבנים? אדם שכועס ומחלט כעסו בכוסות, שובר דברים הכל, הגמרא אומרת, תהיה בעיני רק עובד עבוד הזרה. וכי חס ושלום מי שאמר והיה עולם, ברוך הוא, ישליך את זעמו על העצים והאבנים? מה השפעה בין זה לזה, כבוד הרב? מה השפעה? אדם כועס על דבר שלא עשו את רצונו בזה, כן, אז הוא כועס על אותו אדם שלא עשה את רצונו. אתה יכול לשבור עצים והאבנים? שלא עשה את רצונו. אדם עשה לו מה שאמרתי לו, תופס את הרצון, דום, זאת את הכוס. אבל הוא כועס על אותו אדם, למה? כאילו לא מגיע לך לקבל את ה... אני שואל שאלה, מותר לאדם לכעוס? בצדק ולשבור דברים? לא, אבל הכל של בורא העולם זה רחמים מאיתו יתברך. מה זה קשור? למה אתה שובר דברים? למה אתה שובר דברים? בורא העולם מלמד אותך פה יסוד. אני מתעצבן, אני שובר דברים. זה מה שאתה יודע לילדים שלך? אדם מתעצבן, לשם שווה משבור דברים. זה לא השוואה בין זה. השוואה, מאה אחוז. פשוט, ברור, זו שאלה צועקת. שאלה אם זה כעס או שזה השם נתן את המקדש לא משנה, מותר לשבור דברים? סוג של כפרה. לא, אבל זה לא לשבור, השם נתן את המקדש לצעבוד אותו. סוג של כפרה, כפרה. כפרה אתה. במקום לשבור את הבן אדם. אבל בית המקדש למה? למה נועד? למה נועד? למה נועד בית המקדש? יעץ כן, אדם מתעצבן, מתחיל לשבור דברים. שם שמיים, שם שמיים. אני שם שמיים. תגיד, אתה נורמלי? אדם צריך להיות מעודן, אדם צריך להיות צדיק. עצבנו אותך, בסדר, את עצמם, אבל אל תתחיל לשבור דברים עכשיו. אבל בית המקדש, למה נועד? למה נועד? שואל את עם ישראל, מה? יש לך, מה? זקנים משוגעים? בוא תשמע תשובה. רבותיי, תשמעו תשובה. היה איזה יהודי אחד, ראיתי באחד הספרים כתוב, שהוא עשה איזה יצירה יפה. עשה יצירה יפה. כתב, יש לנו באיזה מישהי ברעננה, צירה את הכותל המערבי על כל הרצפה של הבית שם, משהו, זה בואו לחוות זה למוזיאום, משהו, צירה יפה. על משהו שעל הזה... על בד. על בד, כן. משהו מיוחד. עקרו את הרצפה ולחו. לא, לא, על בד. צירה איזה משהו. ברוך, תן לי רגע, תן לי. צירו איזה משהו, צירו. אז היה איזה מישהו צייר איזה יצירה. הוא רצה לראות את היצירה הזאת. אז כמו שאתה הולך אחורה, אתה רואה את היצירה מתמזגת עם הנוף. משהו דבר אדיר. אז אשתו אמרת לו, יוסי, תלך אחורה, תסתכל. וואלה, אחורה, הוא נפלא, הולך אחורה, הולך, הולך, מבסוט, הולך. פתאום היא קולטת, שעוד 10 מטר, יש נאור. צריך לו, יוסי! הוא מתלהק, כאילו, עכשיו שאתה אומרת, זה מה זה יפה, הוא לא יודע, לא מבין, הוא לא מבין אותה. יוסי! הוא הולך עד אחורה, הוא יפול עד, הוא ימות! מה, עשתה, לקחת היצירה? קראת היצירה. הוא נבעל, רצה לעוד, עוד, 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 טיפש. עוד 4 מטר אחורה, אתה נופל, אתה מת. יצאתי לך את החיים שלך, מה אתה אומר? מה אתה אומר? את אשתי, יש לי לשמור אותך כפרה עליי, איך אין כמוך בעולם, זה. ככה עשה בורא עולם, מלך מלכי המלכים. ראה את עם ישראל. ידע שעוד כמה זמן עם ישראל עשה קומבינות, מה? אין יודעים, יש בית המקדש. אדם גונב, יש בית מקדש, מביאים קורבן, מה הקורבן עושה? מכפר. הם ראים מה רוצים להיות? חס ושלום מנבא ורשות התורה. בא כזה אומר, מה אתם תופסים טראפ על בית המקדש? עושים עבורות בלי קורבנות? אני מוריד לכם את בית המקדש, הורס אותו לטובתכם האישית, להציל אתכם. זה לא הרס של כעס, חס ושלום, מה שאתה מבין, לשבור. זה הרס לטובת מי? לטובת עם ישראל. הבנת? זה בדיוק כמו אותו בן אדם שנפל, כמעט נפל לטום ואשתו, קראה לו את היצירה. הייתה חייבת לקרוא? בטח, הם לא היה מת. לא, הייתה מסירה, זה מבורחת. לא, איפה? היה עודף אחר לא, הוא מסיר את בית המקדש, הוציא אותו. לכן רבותיי, זה היסוד הפרשה. הוא הולך גם לפחורה, אולי אם עכשיו היא לא קוראת, הוא... שאדם כועס, הוא רוצה לעשות איזה פעולה, אם הוא עושה את זה לשם שמיים אמיתי בשביל להציל את החבר, זה הדבר הזה מותר. ברוך ה' אלוהינו, ברוך ה' אלוהינו, זה הקדוש ברוך הוא, זה עוד ישראל, תיקח. בא אליהם תורם, שאני אמר, בואו, תצמן, ציטוט, תודה, להתפדש, שמרבה. אמן.